עיצה דף כ"ח, מתחילים בעזרת השם, דף כ"ז עמוד ב' במשנה למטה. הנביא נחמיה זכה ביחד עם עזרא הסופר להעלות את בני ישראל אחרי הגלות הקשה שהם גלו בחורבן בית המקדש הראשון, להעלות אותם בחזרה אל ארץ הקודש, לבנות את בית המקדש השני. וביחד עם זה גם ללמד את עם ישראל חוקים ומשפטים שהשתכחו מהם. מספר הנביא נחמיה בסוף ספרו ספר נחמיה, פרק י"ג. בימים ההמה, אותם ימים שעסקנו ככה בלהקים מחדש את עם ישראל בארץ הקודש, ראיתי ביהודה דברים נוראיים. אחד מהם היו פותחים עסקים בשבת בירושלים. מה אני אגיד לכם? מביאים דג וכל מכר ומוכרים בשבת לבני יהודה בירושלים. מחללים שבת בירושלים, פותחים עסקים בשבת. אומר הנביא נחמיה, ואומרה להם, אמרתי לבעלי העסקים, מה הדבר הרע הזה אשר אתם עושים? ומחללים את יום השבת! הוא לימד אותם שצריך לסגור את החנויות בשבת. נאמר, שיבוא נציג בעלי העסקים, יפנה אל הנביא נחמיה ויאמר לו, אני רוצה לקבוע איתך פגישה מסודרת, נשב בלשכה במעון הקודש, אני רוצה לדבר איתך על איזשהו עניין. יושבים ביחד, ואז הנציג שואל את הנביא, אדוננו נביא השם, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, מה שתגיד לנו קודש. אבל כבוד הרב, תורה וללמוד אנחנו צריכים. מניין הרב לוקח את הדברים? מניין שאסור לפתוח חנות בשבת? בדקנו בכל חמישה חומשי תורה, לא מצאנו אפילו אות שמזכירה דבר כזה. אז אסור לפתוח חנויות בשבת? מה האיסור בזה? מה האיסור למכור בשבת? מה האיסור לקנות בשבת? מה יאמר הנביא? הוא יכול לומר דבר מאוד פשוט. נכון, באמת, לא היה עד היום איסור כזה, ואני מתקן כרגע שזה יהיה אסור על פי השם. דברי נבואה. יכול להיות. על סמך איזשהו גדר, איזשהו משמרת שהוא צריך לעשות לדברי התורה. יכול להיות. אבל הנביא לא אומר ככה. הנביא צועק עליהם. מה הדבר הרע הזה שאתם עושים? ומחללים את יום השבת. מי אמר שאסור לקנות ולמכור בשבת? רש"י, בהמשך המסכת, דף ל"ז, מביא את המקור. אומר הנביא ישעיהו, דברי נבואה מהקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אם תשיב משבת רגליך מעשות חפציך ביום קודשי, תחזיר את רגליך ולא תעשה את חפציך החפצי חול ביום המקודש לי, אומר הקדוש ברוך הוא. וכיבדתו, וקראת לשבת עונג, אתה תקרא לשבת עונג, יום של עונג, ולקדוש השם, אתה תקרא לו מכובד. וכיבדתו מעשו דרכיך, לא תעשה דרכים של חול, ממצוא חפציך, לא תעשה חפציך חפצי חול, ולא תדבר דבר דיבורים של חול. ודורשים חז"ל, שזה גם הכוונה, לא תעסוק במכך וממכר זה, דורשים מי לדבר דבר. אז תתענג על השם. ולא רק זה, והרכבתיך על במותי ארץ, אני ארומם אותך. ואכלתיך נחלת יעקב אביך. נחלה בלי גבולות, בלי מיצרים, כפי השם דיבר. זה המקור, הפסוק, הפסוקים האלה. מה שכתוב, ממצוא חפצך ודבר דבר. לא לעשות דברים של חול בשבת. בכלל זה... לא למכור ולא לקנות בשבת. עוד דבר, עוד סיבה מביא רש"י, שחכמים תיקנו את התקנה הזאת כדי שלא יבואו לכתוב שטרי מכירה. מטבע הדברים, כשפותחים חנות, הקופה כמובן רושמת, מדפיסים דפים, קבלות. כדי שלא יבואו לכתוב שטרי מכירה, אסרו למכור ולקנות בשבת. בדפים הבאים, מכאן ועד סוף הפרק, נעסוק בהלכות מקח וממכר ביום טוב, שהוא כעין שבת. גם בו אסור מקח וממכר. ולכן אומרת המשנה, מכיוון שאסור לקנות, אסור למכור בשבת, אז אם יש כמה אנשים שרוצים להימנות יחד וללכת אל סוחר בהמות, לומר לו, כמה עולה הבהמה הזאת? חמישה דינרים, אנחנו חמישה אנשים, כל אחד מתחייב לתת לך דינר אחד מוצאי שבת. עכשיו תן לנו את הבהמה, אסור לעשות את זה. אין נמנין על הבהמה לכתחילה ביום טוב, אבל נמנין על הבהמה, נמנין עליה מערב יום טוב, ואז ביום טוב אפשר להגיע אל הסוחר ולקחת מנו את הבהמה ולהביא אותה אל השוכר. אבל לא מדברים על כסף ביום טוב. את כל העניינים של כסף צריך לדבר מלפני יום טוב. אבל אם לא נמנו מערב יום טוב ורוצים עכשיו בהמה, אין שמחה ביום טוב אלא בבשר, אז יש היצע. בוחרים ביום טוב עצמו אצל סוחר הבהמות איזושהי בהמה שמתאימה להם ולוקחים אותה ושוחטים אותה ומחלקים את הבשר ביניהם. אז הגמרא כמובן תבהר מה ההפקרות פה, מה זאת אומרת, אתם לוקחים בהמה, תשלמו, מה זאת אומרת, לא, אסור לדבר על כסף ביום טוב, נו, לא, אז מה לא תשלמו, אז הגמרא תבהר. אבל קודם כל הגמרא מבארת כמובן את תחילת דברי המשנה. המשנה אומרת, אין נמנין על הבהמה לכתחילה ביום טוב, מבארת הגמרא מהי אין נמנין, אמר רב יהודה, אמר בשם שמואל, הכוונה, אין פוסקין דמים לכתחילה לבהמה ביום טוב. אתה לא יכול לומר לסוחר בהמות, אנחנו חמישה אנשים, נמנינו יחד, תביא לנו בהמה בחמישה דינרים, כל אחד מאיתנו ייתן דינר. אל תדברו על כסף, זה איסור מכך וממכר. אלא מה כן? בערב יום טוב זה אפשרי לסכם על כסף, וביום טוב עצמו ייקחו את הבהמה מהסוחר. ואם לא נמנו מערב יום טוב, מה עושים? אז על זה אומרת המשנה, ושוחטים ומחלקים ביניהם. לוקחים את הבהמה ביום טוב עצמו ולא מדברים על כסף. שואלת הגמרא, מה זאת אומרת לא מדברים על כסף? אז הסוחר יאמר, לא מדברים גם על בהמות. תשאירו את הבהמה אצלי, תשאירו את הכסף אצלכם, ושיהיה לכם חג שמח. מה זאת אומרת, תיקחו את הבהמה ולא תדברו איתי על כסף. איך יביד? איך עושים דבר כזה? אמר רב, יש פתרון. מה הפתרון? מביא לפני השחיטה שתי בהמות. אומרים לסוחר, אתה רואה איזה בהמה שאנחנו צריכים. תביא בבקשה עוד בהמה שדומה לבהמה הזאת. מביא? אתה רואה? זה אותו דבר. מעמידם זו אצל זו והוא אומר לבני החבורה אתם רואים זו כזו את הבהמה הזאת אתם שוחטים והבהמה שהיא כזאת אתם משאירים פה ואז אני לא רוצה לדבר עכשיו כלום במוצאי שבת נדבר ובמוצאי שבת כשהם מגיעים הם אומרים לו אז כזאת בהמה לקחנו ממך במוצאי יום טוב כמובן כן אז הם אומרים לו כזאת בהמה לקחנו ממך ביום טוב אין כן, בעיה כמה הבהמה הזאת באמת שווה ואז משלמים לו מוצאי יום טוב. זה עניין המי"כי, באמת, כמו ששמואל אומר, נאמרה ברית המפורשת. לא יאמר אדם לחברו ביום טוב, הריני נמנע עמך על בהמה לקחת מן הבשר בצלע, או הרי נמנע עמך לקחת ממנה הבשר בשווי של שתיים, של שתי סלעים. אבל, אומר לו, הרי נמנע עמך למחצה, לשליש ולרבייה. בלי לדבר על כסף, בוא ניקח ביחד בהמה, חצי חצי. חצי בהמה לי, חצי בהמה לך. נו, מה עם תשלום? אחרי יום טוב נדבר. אחרי יום טוב כמובן בודקים מה הייתה הגודל של הבהמה, ולפי זה יודעים כמה צריך לשלם. המשנה הבאה עוסקת במשקולת שהייתה נהוגה בזמן המשנה. הם נוהגים לשקול בדברים. היא הייתה עשויה צורה של מה שנקרא מאזניים. היו שני אולי צלחות. שהיו תלויים בשלשלאות אל מות מאוזן, שהוא בעצמו היה תלוי בטבעת אל מות מאונח, כמו האות האנגלי, באנגלית, האות T, יש מוט מאוזן מלמעלה שתולה על מות מאונח, וכמובן היו שתי הצלחות האלה שתלויים בשלשלאות אל המות למעלה, אם הם היה, המשקל שלהם היה שווה, הם היו עומדים שווה בשווה, אבל ברגע שבאחד מהצדדים היה משקל יותר, אז אותו צד היה קצת מכביד ללמטה, והצד שכנגד היה עולה ללמעלה. וכך היו שוקלים דברים. היה להם מה שנקרא ליטרה. זה היה מין אבן מאזניים שהייתה שוקלת, היה להם כמה, כמה אבני מאזניים. כלומר, במשקל שנהוג היום זה קילו, שני קילו, עשר קילו. היה ליטרה לפי כל משקל. שמים בצד אחד של הכף מאזניים ואז שמים נאמר בשר בצד השני ואם זה שוקל נאמר קילו אז כשאתה שם קילו של בשר בצד השני של כף מאזניים וליטרה אבן משקל משקל קילו בצד השני השני שני הצדדים שווים ככה אתה יודע שבאמת הבשר הוא במשקל קילו אם שמת קצת יותר אז כמובן הצד של הבשר, משקולת של הבשר היא קצת מכביד ללמטה ככה היו שוקלים. עכשיו, זה היה דרך חול לשקול בכף מאזניים. לכן אומרת המשנה, גם אם אנחנו הולכים ולוקחים בשר ביום טוב מהסוחר בהימות או מהשוחט, רבי יהודה אומר, אתה רוצה לדעת כמה זה שוקל? שוקל אדם בשר באמת בכף מאזניים, אבל שיעשה שינוי מסוים, שלא ישים שם את הליטרה. את האבן מאוזניים שהוא רגיל לשים תמיד, אלא כנגד הכלי או כנגד סכין שנקראת הקופיץ, סכין גדול שחותכים בבשר, הוא יודע שהכלי הזה נאמר שוקל קילו, אז במקום לשים את האבן ששוקלת קילו, הוא שם, את הקילו, הוא שם את הכלי הזה, את הקופיץ הזה, וככה לפי דעת רבי יהודה זה מותר. וחכמים אומרים, אם היו יכולים לומר, וחכמים אוסרים, אוסרים, לפי דעתם אסור לשקול אפילו לא על ידי כלי, או על ידי סכין. אסור לי לשקול במשקולת, אבל הם מנסחים ואומרים, אין משגיחין בכף מאזניים כל עיקר. שואלת מיד הגמרא, מהי כל עיקר? מה התוספת? אמר רבי יהודה, אמר בשם שמואל, אפילו אם הוא לא שוקל בכף המאזניים, אלא מכיוון שהכף מאזניים הוא קצת מוגבה, לכן הוא שם שם בשר כדי לשומרו מן העכברים. בכל זאת, לפי חכמים זה אסור כי זה מעשה חול. אמר אבידי ברבין, כל מה שחכמים מחמירים, והוא דתליה בטריתא, שזה תלוי בטבעת. המאזניים תלויים באותה טבעת. ואז זה נראה כמעשה חול, כשאתה שם בפנים בשר לשמור אותו מפני העכברים. אבל אם סתם זה מונח על גבי השולחן, אותו כף מאזניים, מותר לך לשים בו בשר כדי לשמור אותו מפני העכברים. ואמר רבי יהודה, אמר בשם שמואל, הלכה מאוד מרתקת. טבח אומן שמחזיק ביד חתיכת בשר וביד השנייה את המשקולת, והוא כבר אומר לך, כן, הבשר שוקל אותו דבר כמו המשקולת. אנשים יודעים שהוא אומן והוא יודע לכוון את המשקולת, אז אסור לו ביום טוב לשקול בשר ביד. ואמר רבי יהודה, אמר בשם שמואל, לטבח אומן גם אסור לשקול בשר במים. יש לו... קערה, כלי של מים, שיש בו מה שנקרא שנתות, מעין מדידות כאלה, סימוני מידה, עד לפה זה ליטר, עד לפה זה שני ליטרים, שלושה ליטרים, כל אחד בכלי מדידה שהם נוהגים אצלו, במידות נפח שנוהגים אצלו. הוא ממלא נאמר ליטר מים, והוא שם את הבשר בתוך המים, וכמה שהמפלס של המים עולה, הוא יודע מה הגודל של הבשר, כמה ליטר הבשר הזה, במידת נפח. ואז הוא יכול לכוון בערך כמה זה שוקל גם. לפי מידת נפח של הבשר, אתה יודע גם כמה המשקל שלו. אז אסור, אסור לשקול בשר במים. כי זה גם כן היה רגילות לשקול בצורה כזאת, זה מעשה חול. ואמר רבי חייא בראשי, הלכה נוספת, שאסור לעשות בבשר, כי זה נראה כמו מעשה חול. היום יש לנו שקיות, איך שנושאים בהם בשר, אבל אז לא היה. אז אסור לעשות בית יד בבשר עצמו. לוקחים נתח בשר, בסכין חותכים בו מין כזה מקום להכניס את היד, ואז היו לוקחים, סתם ככה לקחת בשר, זה מחליק מהיד, אז היו חותכים מקום כזה שיוכלו להכניס את האצבעות ואז לשאת את נתח הבשר הביתה. אסור לעשות את זה ביום טוב, את החור הזה. זה נראה כמו מקח חומם קר. מה כן? אמר אבינה, אם סכין אסור הוא בידה, אבל לדחוק את היד לתוך הבשר ולנקב נקב עם האצבעות, שערי זה מותר, כי זה שינוי ממעשה חול. אמר רב רונה, היום כשאנחנו קונים בשר, יש על זה חותמת כשרות, ואנחנו יודעים שהבשר הזה הוא כשר. בזמנים עברו, בן אדם היה שוחט אצל השוחט, הוא רוצה לדעת שהבשר שהוא עכשיו לא... מביאים לו, זה הבשר ש... מהשוחט הזה, היו עושים סימן בבשר. למשל, חותכים את הבשר בצורה של משולש, ואז יודעים שהבשר הזה הוא כשר. אז מותר לעשות סימן בבשר ביום טוב. כי אה, דרבא ברב הונא, זה היה הסימן שלו. מחתך לה, אטלת קרנטה. הוא היה הולך אל השוחט, ושוחט בשר. ושולח את הבשר הביתה. עכשיו, כשהשליחים יבואו אליו הביתה, בני הבית יאמרו לשליחים, מה זה הבשר הזה? אז הם יאמרו, מה זאת אומרת זה? רבא בר אבונה שלח. שואלים אם זה כשר? בוודאי, רבא בר אבונה לא שולח בשר שהם מלאות וטרפות, כן, אבל מי אמר שרבא בר אבונה באמת שלח את הבשר הזה? אולי בדרך החלפתם. בשביל היו עושים סימן, היה חותך את זה שלוש משולש, שלוש צלעות. ואז יודעים שזה בשר כשר, ואת זה מותר לעשות גם ביום טוב. נספר את הגמרא, רבי חייא ורבי שמעון ברבי. צריך לזכור את שתי השמות האלה, כדי שנוכל אחר כך לשכוח אותם. הגמרא בהמשך תגיד שזה לא היה בין שתיהם, אלא או שזה היה רבי חייא עם מישהו אחר, או רבי שמעון ברבי עם מישהו אחר. בכל אופן, מה היה הסיפור? הם היו שני החכמים, רוצים לחלק ביניהם ביום טוב בשר, רצו לדעת שזה שווה בשווה. איך הם היו בודקים? הם היו שוקלים מנה כנגד מנה. שמים מנת בשר אחת בצד אחד של כף מאזניים, מנה שנייה בכף השנייה של כף מאזניים, ואם זה שווה בשווה שתי הכפות, זה אומר שזה אותו, אותו משקל, אז זה בסדר. אבל אם אחת הכפות קצת נוטה ללמטה, זה אומר שיש פה קצת יותר, אז היו מורידים קצת, שמים בכף השנייה. עד שהיו רואים ששתי הכפות שוות. עכשיו, זה כן קצת יותר כדרך חול לעשות דבר כזה. אז שואלת הגמרא, כמן, כמו, הם, כמו מי הם התירו לעשות דבר כזה? זה אפילו לא כמו דעתו של רבי יהודה. הרי במשנה למדנו שתי דעות. תחילת העמוד. רבי יהודה אומר, אתה רוצה לשקול ביום טוב? אין בעיה, כנגד הכלי או כנגד הקופיץ. אומרים חכמים, לא! אין משגיחים בכף מאזניים אפילו בשביל לשמור מן העכברים. כל עיקם. אי רבי יהודה, אז אם כן זה לא כמו דת רבי יהודה ולא כמו בנן, אי כרבי יהודה, האמר, שוקל אדם בשר כנגד הכלי, או כנגד הקופיץ, סוג של סכין של בשר, רק ככה, כנגד הכלי, שזה שינוי מדרך חול, אין, זה בסדר, אבל כנגד מידי אחרינה, כנגד חתיכת בשר אחרת, שזה הדרך ככה לחלוק, זה לא. כרבנן בוודאי שלא, האמרי הם משגיחים מכף מאזניים כל עיקר, אז כמו מי הם הקלו לשקול בכף מאזניים מנה כנגד מנה. עונה הגמרא אינו דאבוד כרבי יהושע, הם שהם עשו כמו דעתו של רבי יהושע שהתיר את זה. דתניא רבי יהושע אומר, שוקלים מנה כנגד מנה ביום טוב, אמר רבי יוסף הלכה כרבי יהושע. למה? הואיל ולכאורה תנן משנה במסכת בכורות כבתי כמותו. יש משנה במסכת בכורות ששם נשנתה ההלכה, בלי להגיד שם של תנא מי ששנה את ההלכה הזאת, שזה אומר שככה באמת נפסקה ההלכה, ולכאורה המשנה היא נאמרה כמו דעתו שלו ביהושע. מה, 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 מה המשנה שם? דתנן, אני קורא את תחילת המשנה שם. כל פסולי המוקדשים, אדם הקדיש. בהמה, הוא מקדיש אותה שהיא תהיה קורבן, קורבן שלמי בסדר? לקחו את הבהמה, רצו לעלות אותה לירושלים, בדרך, נהיה במום! מום! מושכותם בהם, מום בם! אין דבר כזה להקריב בהמה בעלת מום קורבן. מה עושים עם הקורבן שלמים הזה? מוכרים אותו למישהו. מה הוא יעשה עם בהמת שלמים בעלת מום? מה שזה לא טוב לך אתה נותן לי, גם לי זה לא טוב. פתרון מאוד פשוט, ברגע שהוא משלם את תמורת הבהמה הזאת, התמורה שהוא שילם, המטבעות, המאות, מוקדשות בקדושת השלמים. הבהמה יוצאת לחולין. אומרת המשנה, כל אותם בהמות שהם פסולי המוקדשים, שהם נפסלו על ידי מום מהבהמות המוקדשים שהקדישו אותם לצורך קורבן, מי שקנה את הבהמה רוצה למכור בשר, הוא שילם כסף על הבהמה הזאת, הכסף נהיה קדוש, הוא את הבהמה הזאת רוצה למכור ללקוחות. יכול למכור את זה באטליז, לזלזל בכבוד הבשר. למכור את זה באטליז זה דרך גנאי, מקום ששם מוכרים בשר. ועוד יותר הוא יכול לזלזל בקדושת הבשר הזה, ונמכרים ונשקלים בליטרה, ליטרה זה הכוונה מאזניים. אתה שם את הבשר על כף המאזניים כנגד ליטרה, כנגד אבן משקל. איך אתה מזלזל בבשר שהיה לפני לא הרבה זמן קורבן להשם? תכף המשנה תבהר. היא אומרת שיש שני קורבנות, שתי קורבנות יוצאות מהכלל הזה. חוץ מן הבכור והמעשר שהם לא נמכרים באטליז ולא נשקלים בליטרה אלא תמכור אותם במקום מכובד לא איפה שמוכרים סוחרי הבהמות בשר לא בכף מאזניים אלא בעומדן בערך מה ההבדל בין כל הקורבנות לבכור ומעשר? אז המשנה בעצמה מסבירה שבכור ומעשר הנייתן לבעלים. ואז המשנה מביאה את ההמשך שכתוב בגמרא שלנו. לעומת זאת פסולי המוקדשים הנייתן להקדש. זאת אומרת, אתה יודע למה יש הבדל בין בחור ומעשר שנמכרים רק בבית ולא במשקולת, לבין שאר פסולי המוקדשים שנמכרים באתליז בליטרה, במשקולת רגילה? אני אגיד לך את ההבדל. פסולה מוקדשים, כשאתה הולך ומוכר בהימת שלמים למשל, שנהיה במור, לסוחר בהימות, לסוחר בשר, הוא ישר עושה חשבון כמה שווה לי לשלם על הבהימה הזאת. הוא עושה חשבון עסקי, כמה כסף אני יכול להרוויח על הבשר הזה. אם אני יכול למכור את זה אצלי בית ליז, כמו כל הבשר, אז אני משלם לו כמו שאני משלם לכל סוחר בהימות שמגיע אליי. ניתן לו תמורה מלאה לבשר. תמורה מלאה לבשר זה אומר שהיא ההנאה גדולה להקדש. הקדוש ברוך הוא כביכול ירוויח מזה. כי ישלמו על הבשר, ישלמו על הפסולי המוקדשים יותר כסף. כי סוחרי הבהמות, סוחרי הבשר ייקחו בחשבון שהם יכולים גם להרוויח יותר, כי הם ימכרו את זה באטליז, איפה שיש הרבה לקוחות, הם ימכרו את זה במשקל, ואז ידעו לדייק במידה, ולא יצטרכו לתת יותר בשר בפחות כסף. לכן הם נמכרים באטליז, לכן הם נשקלים בליטרה, אבל בחור ומעשר, כשנהיה בהם מום, לא מוכרים אותם. לא. אותם בעצמם שוחטים, כמו קורבן, כמו בהמה תכולין. אותם בעצמם. לא פודים אותם בכסף, לא מוכרים אותם לאף אחד. בכור ומעשר בהמה. אז אם כן, אם אני עכשיו אלך ואמכור בשר, את הבשר של הבכור, בעל מום, או מעשר בהמה בעלת מום, בהתליז ואני ארוויח הרבה כסף מהלקוחות, מה ההקדש שיש לו מזה? כלום. אני לא קניתי את הבכור, לא קניתי את המעשר. ואז אני מוכן לשלם יותר, כי אני אוכל למכור את זה יותר יקר. אלא מה? אני הרווחתי עוד יותר כסף. אני, כהן שקיבל בכור, בעל מום, ככל שהוא יוכל למכור את זה באטליז, או למכור את זה במדינה מדויקת בליטרה, במאזניים, הוא ירוויח יותר כסף, אבל ההקדש לא ירוויח כלום. לכן, לפחות אל תזלזל בכבוד הקודשים לשעבר, פסולי המוקדשים. ואז אומרת המשנה, את הדבר שלשמו של התכנסנו, כמו שאומרים. ושוקלים מנה כנגד מנה בבכור. למרות שאמרנו שאסור לזלזל בקדושת בכור ולשקול אותו במאזניים, אבל שוקלים מנה כנגד מנה. אני יכול לקחת מנת בשר שאני יודע כמה היא שוקלת, לשים אותה בצד אחד של כף המאזניים, כנגדה לשים בכף השנייה מנת בכור כדי לדעת לתת לה לקוחות מידה מדויקת של בשר בכור שהם באים לקנות. זאת אומרת שזה שונה מלשקול מש... במאזניים באופן רגיל שזה בחור אסור לשקול במאזניים בליטרה מנה כנגד מנה זה מותר אותו דבר זאת אומרת שבעצם זה כמו דבריו רב של רבי יהושע שהוא יסבור אותו דבר לגבי יום טוב שאסור לשקול במאזניים ביום טוב אבל מנה כנגד מנה יהיה מותר זאת אומרת שהטענה הזה במשנה בבכורות הוא לכאורה דבריו רב של רבי יהושע אז על זה אומר רב יוסף הלכה כרבי יהושע כי המשנה בבכורות אומרת כמותו שלשקול מנה כנגד מנה זה לא נקרא לשקול במאזניים אמר לי אביי שהתלמידו של רבי יוסף מה ההשוואה בין המשנה בבכורות לעניין מאזניים ביום טוב ודילמה לא היא אולי אי אפשר להוכיח מהמשנה שם שזה כמו דעת רבי יהושע יכול להיות שרבי יהושע חולק על מה שנאמר שם במשנה עד כאן לא כאמר רבי יהושע האחה שמותר לי לשקול בכף מאזניים מנה כנגד מנה ולראות ששניהם שוקלים אותו דבר כדי לדעת שהמשקל שלהם שווה כי מדובר פה על בשר רגיל חול, לא בשר קורבן ולא פסולי הקורבנות אלא דלקה ביזיון קודשים אבל האטה פסולי המוקדשים בחור באלמום, מעשר בהמה באלמום דליקה ביזיון קודשים הוא לא יסבור רבי יהושע שאפשר לשקול במשקולת מנה כנגד מנה אולי הנה, הנה, אפשר גם לומר הפוך, התנא בבכורות יחלוק על רבי יהושע כאן לעניין מאזניים ביום טוב. כי עד כאן לא קאמרי רבנן האטם שמותר בבכור לשקול מנה כנגד מנה, אלא כי מה תגיד? מה בן אדם הולך ועושה עכשיו שהוא שוקל מנה כנגד מנה את הבכור? הוא מוכר את זה ללקוחות. מה תגיד? זה נראה כמו שאתה מוכר? נכון? זה מה שאני באמת עושה. משום זה לא... מיכזי כעובדין דחול, זאת אומרת אין לי בעיה שזה ייראה כמו עובדין דחול, מה אכפת לי? זה, זה, זה נראה שאתה מוכר בשר! נו נכון, זה מה שאני בדיוק עושה. אני מוכר בשר של בכור, בי... אני מוכר בשר של, של, של uh, מעשר בהמה, אין בזה שום בעיה. <laughs> אבל אחה, פה ביום טוב יש לי בעיה גדולה, מה אתה מוכר? הרי דמיכזי כעובדין דחול. אתה מוכר ביום טוב, זה נראה כמו עובדין דחול, זה לא. זה חכם אם לא הייתי. אבל הגמרא, אחרי שסיימנו לברר מבחינה הלכתית כמו מי הם סברו, רבי חייא ורבי שמעון ורבי, שהם חלקו מנה כנגד מנה, סוברים כמו רבי יהושע, ואז רצינו להגיד שרבי יהושע זה אותו תנא במסכת בכורות, ודחינו שזה לא חייב להיות שזה ככה, ולכן באמת לא חייב להיות שככה באמת ההלכה, כל מה שאמר רבי יוסף שההלכה היא כמו רבי יהושע, זה כיוון שבמשנה בבכורות נאמרה כסתם כמו שיטתו. אבל בכל אופן, לגופו של עניין, אתה רוצה להגיד לי שכשרבי חייא, רבי שמעון ברבי רצו כל אחד מהם מנת בשר לכבוד יום טוב, הם היו חולקים מנה כנגד מנה, נו באמת אכפת לרבי חייא שלרבי שמעון ברבי יהיה קצת יותר? מה צריך לבדוק את זה במוזניים? למי מרדה קבדה אהדהדה? אתה רוצה להגיד שהם לא ויתרו זה לזה? יש יושבים סעודה, נו באמת, קיבלת חתיכת בשר יותר גדולה, לא בוא נשקול את זה עכשיו במוזניים. הם לא הקפידו אחד על השני, אני רוצה להוכיח לך את זה. ואנו שב ביניתא. ביניתא זה הכוונה דגים, שב זה שבע. היו שבע סוגי דגים. דעתו לבי רבי. הביאו לביתו של הנשיא עם ישראל, רבי הקדוש. שבע סוגי דגים. טוב, והשתקח חמש מינה יהיו בי רבי יחיא. בסופו של דבר רבי יחיא לקח חמש מהדגים, חמישה סוגים מהדגים האלה, נשארו רק שני סוגים בביתו של רבי, של רבי שמעון ברבי ולא רק שרבי שמעון ברבי לא בא לריב על זה, ולא קפיד רבי שמעון ורבי, אפילו לא, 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 לא עשה פרצוף, אפילו לא אמר מילה, כלום, בסדר לקח, בסדר גמור, אתה רוצה עוד אחד? לא הקפיד בכלל, ולא קפיד רבי שמעון ורבי. הם היו מוכלים זה לזה, קח דגים, אני אקח ממך, הכל בסדר, זה הכל, הכל טוב. אז מה, כשאתה רוצה לשקול מנה כנגד מנה, אני אלך לקחת מאוזניים, למרות שלא לקחת אפילו לא גרם אחד יותר ממני? אמר הרב פאפה, אתה צודק באמת. זה לא יכול להיות שזה היה רבי חייא ורבי שמעון ברבי, שני האנשים שחלקו מנה כנגד מנה. אלא שני גב, רבי נאי, היה מישהו אחר עם אחד מהם. עכשיו, יכול להיות. שהיה מצב כזה שהיה מחסור בבשר באותה שנה והיו צריכים באמת כל אחד היה לו משפחה גדולה וצריכים בשר אז כל אחד היה חוסך על כל טיפת בשר אז יכול להיות שזה היה רבי חייא ורבי ישמעאל ורבי יוסי עיר רבי חייא ורבי ישמעאל ורבי יוסי אתה רוצה להגיד שזה כן היה רבי שמעון ברבי, אז זה לא היה ביחד עם רבי חייא אז עיר רבי שמעון ברבי זה היה בבר כפרה ביניהם אולי שתלו מנה כנגד מנה טוב. נסיים עם העניין של המאזניים, ועכשיו נעבור לסכין. זה הולך לפי סדר מאוד יפה. קודם כל, הלכנו לסוחר בהימות, לקחנו ממנו בהימה, אז לא, לא מזכירים כסף ביום טוב, בסדר. אחרי זה כבר לקחנו, עכשיו אנחנו באים לשקול את הבשר. עכשיו, אנחנו רואים, רוצים לבוא ולהכין את הבשר לבישול, אז באים לקחת סכין בשביל לחדד אותו, בשביל לשחוט, לחתוך את הבשר. יכול להיות שבאים גם... לקחת את הסכין בשביל לחדד אותה בשביל השחיטה עצמה, שזה מן הסתם עשו כן לפני השקילה של הבשר. בסדר. בכל אופן, המשנה כאן עוסקת בעניין השחזת סכין ביום טוב. אתה צריך לעשות את זה בשינוי. אתה לא יכול להשחיז את הסכין כמו שאתה משחיז בימות את החול, שזה ייראה כמו מעשה חול. אין משחיזין את הסכין ביום טוב במשחזת רגילה. אבל מסיעה על גבי חברתה, לוקחים שני סכינים, מחדדים אחת, אחת עם השנייה, זה שינוי. אמר אבונה, הוא אומר כאן שני דברים, ונשים לב, יש תחילת דבריו ויש את סוף דבריו. כי תכף רב יהודה בשם שמואל ידייק בדבריו, בהתחלה הדיוק יהיה בתחילת דבריו, ובסוף הדיוק יהיה בסוף דבריו. דבר ראשון הוא אומר, לא שנו, שאסור לחדד את הסכין ביום טוב. אלא במשחזת רגילה שהיו רגילים להשחיז בה, שהיא עשויה של אבן. אז זה נראה כמו מתקן כלי, כי זה משחיז טוב כדרכו בחול. אבל במשחזת של עץ, שלא הדרך להשחיז בימות החול, מותר. אז קודם כל הוא אומר משחזת של אבן לא, משחזת של עץ כן. אז קודם כל מדייק רב יהודה במה שהוא אמר, שמשחזת של אבן לא. אמר רב יהודה, מר שמואל אדם אמרת של אבן אסור לו לא המרן אלא כשהוא מעביר את המשחזת עליה בשביל לחדדה שהסכין תהיה חדה אבל אם הוא מעביר את הסכין על המשחזת כדי להעביר שמנוניתה, שמנונית, כן? להעביר את השמנוניות מהסכין שזה הדרך הטובה ביותר על ידי משחזת אז זה מותר אפילו במשחזת של אבן תדייק מזה לפי הדיוק בתחילת דבריו מכלל במשחזת של עץ אפילו לחדד ענם יהיה מותר אבל לפי הלשון השני בדבריו של רב יהודה בשם שמואל שדייק בסוף דברי רב הונא איקא דמתנא לאסיפא. איך אמר רב עונה? לא שאנו שאסור להשחיז סכין ביום טוב אלא במשחדת של אבן. אבל במשחדת של עץ מותר. אז עכשיו הדיוק הוא על המשחדת של עץ שמותר. אמר רב יהודה מר שמואל, עד אמרת בשל עץ מותר לא אמר הן אלא להעביר שמנוניתה זה מותר. אבל לחדדה יהיה אסור אפילו במשחדת של עץ לפי זה. מכלל זה במשחדת של אבן אפילו להעביר שמנוניתה גם כן יהיה אסור. זאת אומרת לפי לשון אחת. רב יהודה בשם שמול מדייק בתחילה דבריו של רב אונה ולפי הלשון השני הוא מדייק בסוף דבריו של רב אונה וכמובן שגם יש בזה משמעות הלכתית כי לפי הלשון הראשון מותר אפילו להעביר שמנונית מעסקים במשחדת של אבן לפי הלשון השני אסור בכלל להשתמש במשחדת של, במשחדת של אבן וכן לפי הלשון הראשון במשחדת של עץ מותר אפילו להשחיז ולא רק להעביר שמנונית לפי הלשון השני במשחידת של עץ מותר רק להעביר את השם אבל להשחיד אסור אפילו במשחידת של עץ. בסדר. עכשיו, הגמרא מביאה שיש כאלה שדייקו את הדיוק הזה גם במשנה עצמה. נקרא שוב את המשנה. המשנה אומרת, אין משחיזין את הסכין ביום טוב, זה תחילת דברי המשנה, אבל מסיעה על גבי חברתם, משחיזים סכין בסכין, זה סוף דברי המשנה. יקדמת נילה מתניתין, יש כאלה ש... שנו את דבריו של רבי יהודה בשם שמואל שהוא מדייק על דברי המשנה ולפי לשון אחת הוא מדייק בתחילה דברי המשנה על מה שכתוב שאין משחיזין את הסכין ביום טוב ולפי הלשון השני מדייקים בחלק השני בדברי המשנה אבל מסיעה על גבי חברתא. אין משחיזין את הסכין ביום טוב אמר על זה רבי יהודה אמר בשם שמואל לא שאסור להשחיז את הסכין ביום טוב אלא בשביל לחדדה אבל להעביר שמנוניתא מותר להשחיז ביום טוב מקללת על גבי חברתה להשחיז סכין על סכין, אז אפילו לחדדה נמי מותר. לפי הלשון השני, מדייק רבי יהודה בשם שמואל בסוף דברי המשנה. והיא קדמת נילה הסיפה. המשנה אומרת, אין משחיזין את הסכין ביום טוב, אבל מסיעה על גבי חברתה. אז הוא מדייק על המסיעה על גבי חברתה. לא שנו אלא, אמר יהודה אמר, אמר שמואל, לא שנו אלא להעביר שם נוניתה. זה מה שהתירו להשחיז חבר... אחת על גבי חברתה, סכין על גבי סכין. אבל לחדדה אסור. אפילו לא להעביר שם נוניתה, מכלל דבמשחזת אפילו לא להעביר שם נוניתה, אסור. אז אם כן למדנו את דבריו של רב יהודה בשם שמואל על תחילת דברי רב הונא ועל סוף דברי רב הונא, על תחילת דברי המשנה ועל סוף דברי המשנה. בכל אופן במשנה כתוב בצורה הכי ברורה שיש, אסור להשחיז סכין ביום טוב במשחזת. שואלת הגמרא מה הנתנה דבמשחזת אסור? אמר רב חיסדא, אני יכול להגיד לך כמו מי לא. ולא כרבי יהודה, כי לפי דעתו במשחזת כן מותר. דתניא, אין הבדל באיסור לעשיית מלאכה בין יום טוב לבין שבת. כל, מש כל המלאכות שאסור לעשות אותן בשבת, אסור גם לעשות אותן ביום טוב. כל ההבדל, מה שמותר ביום טוב, אלא אוכל נפש בלבד. רבי יהודה מקל עוד יותר, והוא מתיר אף מכשירי אוכל נפש. זאת אומרת, לא רק שאני עושה מעשה בשביל להכין אוכל, אלא גם להכשיר את הכלי שאיתו אני אכין אוכל. זה גם לפי רבי יהודה יהיה מותר. מה ההלכה? אמר לי רבה, לרב חיסדא, שמעתי שמועה ואני רוצה לוודא אותה באמת. דרשינן משמח, הלכה כרבי יהודה. האם אפשר לדרוש בשמך? אני שמעתי בשמך שההלכה כמו רבי יהודה שמותר ביום טוב אפילו לעשות, לה, לתקן דברים כדי, עם הדברים האלה להכין אוכל נפש. האם אני אדרוש את זה בשמך? הלכה כרבי יהודה שמותר? אמר לי, יהי רצון, יהי רבה, דכל כי אני מי למעל אתה תדרשין משמעי. שכל הדברים הנכונים המעולים האלה, תדרוש אותם בשמי. מה באמת ההלכה? אמר רב נחמיה, שהיה בנו ברי דרב יוסף, אבא קיימנה קמי דרבה, עמדתי לפני רבה, ואבא, כמעבר לסכינה, אפומה דדיקולה. הוא היה מעביר את הסכין על שפת סל של דקל. כך הוא היה מחדד אותו. מחדד אותו, או מעביר ממנו את השמנוניות. ראיתי דבר כזה. רציתי ללמוד הלכה, ואמרי לי, שאלתי אותו, לחדדה כאביד מר, האם הרב מתיר לחדד את הסכין על גבי הסל של הדקל? וזה מה שהרב עושה עכשיו? או להעביר שמנוניתה, או שרק מותר ככה לשים את זה על השפת הדקל, את הסל של דקל, רק בשביל להוריד מזה את השמנונית. ואמר לי, להעביר שמנוניתה. לי הוא אמר, מה שמותר זה בשביל להוריד את השומן, כן? להוריד את השומן מהסכין. אבל בחזית אלה דעתי, אני הצלחתי לתפוס את דעתו האמיתית דלחדדה כאביד. הוא לא עשה את זה בשביל להעביר את השמנונית, אלא הוא עשה את זה בשביל לחדד את הסכין. אז למה באמת הוא לא אמר לי? וכסבר, ההלכה כמו רבי יהודה, שמותר גם להשחית את הסכין, שאיתה הולכים לשחוט לצורך אוכל נפש, כי מכשירי אוכל נפש גם מותר ביום טוב. אבל ואין מורין כן לרבים, כדי שלא יבואו לזלזל ולהתיר לעשות מלאכה במכשירים שהיה אפשר לעשות אותם גם מערב יום טוב. אדם שהיה לו שקין, מונח בארון, ערב יום טוב. חושב לעצמו, אני צריך את הסכין הזאת ביום טוב. בוא נשחיז את זה, כדי שזה יהיה מוכן לשחיטה ביום טוב. לחתוך עם זה בשר ביום טוב. הוא אומר לעצמו, עזוב, יש לי מספיק דברים על הראש? נעשה את זה כבר ביום טוב. מותר הרי לחקר רבי יהודה, מכשירי אוכל נפש מותרים ביום טוב. אה אדוני, כל מה שמותר מכשירי אוכל נפש ביום טוב, זה מכשירים שלא היה אפשר לעשות אותם מערב יום טוב. אבל למה אתה לא משחיז את הסכין בערב יום טוב? אם אתה שוחט, ששוחט הרבה בהימות, אתה צריך מדי פעם להשחיז את הסכין, אז בסדר, השחיזת בערב יום טוב, אבל עכשיו ביום טוב צריך להשחיז עוד פעם. אחרי כמה שחיטות, בסדר, המותר ביום טוב לפי רבי יהודה, באמת ככה הלכה, אבל אין מורים כן כדי שאנשים יבואו לה, להשאיר את הסכין ביום טוב ולהשחיז אותה ביום טוב. יש עוד דרך שתראו, בן אדם שבאמת לא הספיק, אתה יודע, לא הספקתי, רציתי, ידעתי שאני צריך להשחיז את הסכין ביום, בערב יום טוב. תכננתי, אבל מה לעשות, אתה יודע, לפעמים כשבן כש... כש... אדם ממהר, בדיוק אז השעון הולך הרבה יותר מהר. לא הספקתי, אז באמת מתירים. אבל כשבן אדם יש לו זמן, יושב עם כוס קפה בבית, והולך עכשיו להתחיל לריב עם כל בני המשפחה, מחפש תעסוקה, לא, אדוני, יש לך עכשיו זמן, לך תשחיז את הסכין. לא, יש זמן מחר ביום טוב, אתה יודע. מה ביום טוב? ביום טוב זה לא זמן להשחזת סכינים. אם אין לאדם ברירה, אז התירו לו, בסדר? אז פשוט... יש אנשים לבוא לזלזל, אז לא מורים כן לרבים שזה מותר. מספר את עצמך מעשה דומה. אמר אביי, אותו אביי, אבקאים נא קמי דמר, אז הכוונה לרבא, שהיה מורו ורבו, רבא בר נחמני. ואבקא מעבר סכין אסיפתא דרעי חיה. הוא היה מחדד את הסכין על שפת אבן הרחיים שטוחנים בה את הקמח. ואמרי לי, שאלתי אותו, כבוד הרב, לחדדה כבא אמר, האם הרב עושה את זה בשביל לחדד את הסכין, או רק להעביר שמנוניתה? וגם, וגם לא הוא אמר, אמר לי, להעביר שמנוניתה. אבל לחזית אלה דעתי, אני ראיתי דעתו האמיתית, זה לחדדה כאביד, הוא עשה בשביל לחדד את הסכין, וכסבר הלכה ואין מורין כן, לכן הוא לא אמר לי את ה... את ה... שזה הסיבה האמיתית שהוא מחדד את הסכין. חכמים תיקנו מכבוד חכם, ששוחט, לפני ששוחט, צריך להראות את הסכין לחכם. לפני זה הוא לא יכול לשחוט. היא באה יבעלו, אדם לא יראה את הסכין מערב יום טוב. מהו להראות את הסכין לחכם ביום טוב עצמו? האם זה כמעשה חול כי זה בפרהסיה, זה נראה שהוא רוצה למכור בשר בית ליז או שזה מותר? רב מרי, ברי דה רב ביזנה, שרי הוא התיר. ושר הרבנן אסרי, אמוסרי. ורבי יוסף אמר, יש להם על פתרון. תלמיד חכם שהוא בעצמו גם שוחט, רואה את הסכין לעצמו בבית בלי פרסום, שאז רואים שהוא לא עושה את זה בשביל למכור בית ליז, ואז משאילה לאחרים. אמר רב יוסף, סכין שהחריפות שלה נפגמה, היא עמדה, היא כבר לא כל כך חותכת טוב. מותר לחדדה ביום טוב. החידוש הוא, אפילו שמערב יום טוב כבר הסכין התחילה להתקלקל. ו... אבל היה עדיין אפשר לחתוך איתה. כן, כמו שאומרת הגמרא, ואנא מילי, הוא דה פסקא אגב דוחקא, שעדיין אפשר לחתוך מהסכין הזאת בדוחק, ועכשיו ביום טוב, הסכין קצת נהייתה יותר פגומה, ואי אפשר כבר לחתוך איתה כמו שצריך. אז את הסכין הזאת מותר לחדד ביום טוב. כי, מה תגיד, היית צריך לחדד את זה בערב יום טוב, אתה צודק, אבל בערב יום טוב, כשהסתכלתי על הסכין היא הייתה נראית לי בסדר, הייתה נראית לי שאני אוכל להשתמש איתה ביום טוב. פתאום עכשיו אני רואה שהיא הפסיקה לעבוד כמו שצריך, אכן אני מחדד אותה, אז זה, זה מותר. כל הנידון, האם מותר לי לחדד סכין ביום טוב, או שאסור לי לחדד סכין ביום טוב, זה בעצם האם אני יכול לעשות מלאכה ביום טוב, שהיא לא בשביל הכנת האוכל עצמו, אלא בשביל הכנת הכלים שאיתם אני הולך להכין את האוכל, מכשירי האוכל נפש, ורבי יהודה מתיר, וחכמים אוסרים. מביאה הגמרא, דרש רב חיס דוי תמה, יש אומרים שדרש את זה רב יוסף, שלושה מקרים שבעצם נוגעים לוויכוח הזה. אחד סכין שנפגמה ביום טוב, מותר לי לחדד אותה? ואחד שפוד שנרצם, כזה מין שפוד שתוכבים בבשר בשביל לצלות, שהראש, שהחוד נשבר, האם אני יכול לחדד אותו, לעשות חוד חדש? ואחד תנור וקיריים, שה... הטיח נפל לתוך התנור או הקיריים. האם מותר גריפת תנור וקיריים ביום טוב כדי שנוכל לבשל? לאפות? בנו לאותו מחלוקת בין רבי יהודה לבין רבנן. רבנן נתניה. אין הבדל בין יום טוב לשבת. כל מלאכות שאסורות בשבת גם אסורות ביום טוב. ההבדל היחיד הוא אלא מלאכת אוכל נפש בלבד. רבי יהודה מתיר אף להכין את הכלים לצורך אוכל נפש. מכשירי אוכל נפש. למה חכמים אוסרים? למה רבי יהודה מתיר? מביא הגמרא. מה התעמדת הנקמה שהם אוסרים מכשירי אוכל נפש? מאיפה אתה יודע שמותר בכלל להכין ביום טוב אוכל נפש ולעשות מלאכות בשביל לעשות אוכל נפש? אמר קרא, הפסוק שמדבר על איסור מלאכה ביום טוב. כל מלאכה לא ייעשה בהם, אך אשר יאחד לכל נפש. הוא לבדו יעשה לכם. זאת אומרת, מותר מלאכות ביום טוב לצורך הכנת מאכלים אוכל נפש. דורשים את הנקמה, אמר קרא, הוא לבדו יעשה לכם, רק אשר יאכל אכול נפש, ולא מכשיריו. לא את הכלים שאיתם אתה תעשה אוכל נפש, להכין את הכלים. רבי יהודה, הוא אומר, לפי דעתכם חכמים, אם רק להכין מאכלים ביום טוב זה מותר, אז מה היה חסר אם הפסוק היה כותב, אך אשר יאכל לכל נפש, הוא לבדו יעשה. מה צריך להוסיף את המילה לכם? אמר קרא לכם, זה בשביל לרבות לכם לכל צורככם, גם את הכלים שאיתם תכינו את המאכלים, את זה אתם גם יכולים לתקן ביום טוב עצמו. שאלת הגמרא, נוע נכון. ומה יענו על זה תנא הכתיב הרי לכם. אמר לך תנא כי... התורה אומרת שמותר ביום טוב להכין מלאכות אוכל נפש. אל תחשוב שסתם אוכל נפש מותר. שמחת יום טוב במאכלים, במשקאות, המעלה שלה כל כך גדולה, שבשביל זה התירה התורה אפילו לעשות מלאכות ביום טוב, אבל זה רק בשביל אלה שמצווים על שמחת יום טוב. לכם ולא לנוכרים. להכין להם לצורך אוכל נפש אין שום היתר. שואלת הגמרא עכשיו על רבי יהודה, הרי התורה כן כותבת, אך אשר יאחר לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. רק אשר יאחר לכל נפש. מכתיב הוא לבדו. אמר לך, תראה, אתה צריך לראות את האיזון בפסוק. מצד אחד נכון, כתיב הוא לבדו. אבל מצד שני, תראה, הרי כתיב לכם. מה, מה, מה התורה באה להגיד. ולא קשיא. באמת, הוא לבדו יעשה לכם. אבל יש כאן איזושהי הגבלה שהתורה מגבילה אותנו ואומרת לא קשה, כאן במכשירים שאפשר לעשות לעשותם מערב יום טוב הייתה לך סכין פגומה בערב יום טוב מה בזבזת את הזמן למריבות בבית או אני לא יודע למה היית מחדד את הסכין כבר אז אה, לא חידדת את זה? אך אשר יעשה, יאחל לכל נפש ולבדו יעשה חדדת את הסכין, היית יכול לעשות את זה אתמול, זה אתה לא יכול לעשות היום. אבל, אבל אין לי בשר. למה לא הכנת את הסכין אתמול? אתמול הסכין הייתה טובה. לא היה לי זמן אתמול. אה, זה בסדר. יעשה לכם לכל צורככם. כאן במכשירים שאי אפשר לעשותם מערב יום טוב. עוד אמר רב יהודה, אמר בשם שמואל. שפוד שנשבר, כמו שראינו אחד מהדברים שאמר רב חיסדו רב יוסף, שפוד ש, ש, שנרצם, שנשבר לגמרי ראשו, אז באמת, לפי חכמים, אסור לתקן אותו לפי רבי יהודה מותר. אבל שפוד, שהוא לא נשבר, הוא רק נרצף, אז אסור לתקנו ביום טוב, אפילו לא לפי דעתו של רבי יהודה. מה הכוונה נרצף? הוא קצת התעקם. למה? כי אתה יכול להשתמש איתו כשהוא עקום. מה, זה לא טוב לך בעין? אל תסתכל. אין בזה שום בעיה. שאומרים לו, אז נכון פשיטה באמת של אסור לתקן אותו ביום טוב, כי אפשר להשתמש איתו גם בלי לתקן אותו. עונה הגמרא, לא צריך, הדף אגב, מה הבעיה? מפשיט בידי, אני ברגע מתקן את זה, ביד, לא צריך איזה כלי. מה אכפת לך שאני אתקן את זה? זה הרי בשביל הכנת מאכלים, בכל זאת זה אסור. ואמר אבי דמר בשם שמואל, נכון, מקלים בשביל הכנת צורך אוכל נפש, זה הכל נכון, הכל נכון. אבל שלא תעלה בדעתך שנייה אחת. שיום טוב הפך להיות איזה מין יום שאפשר לעשות בו מה שרוצים, זה, זה, זה לא כל כך חמור כמו שבת, נו, זה, זה, זה יום טוב, זה אוכל נפש מותר, זה לא כל כך נורא. זה נורא מאוד. מה שלא קשור להכנת אוכל נפש זה אסור, מותר לך לתקן את השיפוט גם. אתה יודע מה, לפי רבי יהודה מותר לתקן שיפוט שנשבר לו השפיץ, בסדר. אבל אחרי שסיימת להשתמש בו, וסיימת להכין בו אוכל נפש, לא רק זה שאסור לתקן אותו, הוא הפך להיות מוקצה. שפוט שכבר צלו בו בשר ביום טוב, אסור לטלטלו ביום טוב, מיד אחרי שסיימו את הצליק, הוא נהיה מוקצה מחמת מיאוס. ואתה גם לא צריך אותו, אם אתה צריך לצלות עוד בשר בסדר, אז אתה יכול להשתמש בו. אבל ברגע שסיימת לצלות, הוא עכשיו כלי מלוכלך, הוא שיפוט שהוא מלוכלך, הוא מוקצה מחמת מיאוס, אסור, אסור לטלטל אותו ביום טוב. רב אלה בראבה אמר בשם, תזכור טוב את השם, רב מלכיו. רב מלכיו. תכף נראה עוד כמה דברים שאמר אותו רב מלכיו. אז מה עושים? מה, אני אשאיר את השיפוט ככה על השולחן של הסלון, מגיעים עכשיו אורחים חשובים, מה עושים? איך אני באמת אה, מזיז אותו הצידה? שומטו מלפניו וגורר אותו על ידי טלטול מן הצד, בלי לגעת בו, בלי לטלטל אותו בצורה רגילה. ומניחו בקרן זווית. זה מותר, בטלטול מן הצד, מה שנקרא. אמר רב חייא בר אשי, אמר בשם רב, הוא כל מה שהתירו טלטול מן הצד, זה כשיש על השיפוט קצת בשר. והוא שיש עליו כזית שלם של בשר. אבל מה, אם היה פה הרבה בשר, היה מותר לטלטל את השיפוט בגלל הבשר. ובגלל שיש פה רק כזית בשר, אז כל מה שהתירו זה רק על ידי טלטול מן הצד. רבינה אמר, אף על פי שאין בו בשר, מוטל טלטלו. אתה תסכים איתי שאם יש קוץ, מסמר, זכוכיות, במקום שילדים הולכים בלי גרביים, אתה תסכים איתי שמוטל לסלק את זה הצידה בשבת וביום טוב. למה? זה סכנה. אז אותו דבר גם השיפוט הזה זה סכנה שישאר פה. מי לדעה והקוץ ברשות הרבים, שמוטל תטל אותו, אפילו ברשות הרבים, אתה יכול לטטל אותו פחות מ-400 ולעצור עוד פחות מ-400 ולעצור אל תטלטל אותו 400 כי אז זה אסור מהתורה אז אם זה מותר כדי שלא ינזקו בו אז כל ש... וזה אפילו איסור מהתורה של טלטול ארבע אמות ברשות הרבים, התירו לעשות על ידי איזשהו היתר, לא לטלטל ממש ארבע אמות ברשות הרבים, לטלטל פחות מארבע אמות, אפילו שיש חשש שהוא יבוא לטלטל את זה ארבע אמות, בטעות יעשה פסיעה נוספת או משהו, יכול <חל> להיות התירו, כל שקרים פה שכל האיסור זה רק מוקצה, שזה איסור מדרבנן, ודאי התירו לסלק את השיפוד כדי שלא יבואו להינזק ממנו. ולא רק טלטול תל... מן הצד יהיה מותר, מותר לטלטל אותו כרגיל. בעצם הבאנו פה את ה... פתרון של רב מלכיאו, לאיסור של רב יהודה בשם שמואל לטלטל את השיפוד אחרי שסיימו לצלול בבשר, אסור לטלטל אותו. אמר רב מלכיאו, יש לי פתרון. תטלטל אותו יש... תטלטל אותו טלטול מן הצד. שומטו ומניחו מקרן זווית. עכשיו, יש עוד אחד, רב מלכיה. רב מלכיאו, רב מלכיה, זה שמות די דומים. וגם אין הרבה שמועות מהם. אז כדי שלא נתבלבל בין השמועות, כדי שנוכל לומר דבר בשם אומרו, שהגמרא במגילה אומרת, שאדם שאומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם, אז מביאים סימן לדעת איזה אמרות אמר רב מלכיו, ואיזה אמרות אמר רב מלכיה. אמר רב חינן אברי דרב איכא. ההלכות של שפוד, מה זה ההלכות של שיפוד, מה שעכשיו אמרנו, שרב מלכיו אומר שמותר לסלקות תלתול מן הצד את השיפוד. להניח אותו בקרן זווית שזה שמועה שהוא אומר שזה לא על משנה או משהו והמשנה יש משנה במסכת כתובות שעוסקת בענייני שפחות המשנה שמה אומרת שאישה חייבת לעשות מלאכה בבית אין דבר כזה שהיא תהיה מובטלת אומר שם רבי אליעזר אפילו אם האישה היא עשירה והכניסה כאן מאה שפחות שיעשו את כל המלאכות של הבית היא חייבת לעשות איזושהי מלאכה קטנה שלא תתבטל הבטלה מביאה לידי עבירה אז אמר שם אמר שם רב מלכיא הלכה כרבי אליעזר אז זה הדין של שפחות וכן הדין של גומות. גומות זה אה, הלכה שנאמרה לעניין חליצה. מה זה חליצה? אחד התחתן, נסכם, לא היו לו ילדים. והוא נפטר ככה לא עלינו בלי ילדים. אשתו אומרת, בסדר, אני עכשיו צריכה להתייאש? לא, התחתן עוד פעם. אסור לך. למה? את חייבת או ביבום או בחליצה, הכוונה שאח של בעלך, המנוח עליו השלום, או שתתחתני איתו, שזה נקרא ייבום, שסתם ככה אסור להתחתן עם אח של בעלה, אפילו אם היא התגרשה מבעלה, אסור להתחתן עם אח של בעלה, גם אם היא נפטר, אסור סתם להתחתן עם אח של בעלה, זה עריות, זה, זה אסור, אבל התורה התירה באופן מאוד נקודתי אם הבעל נפטר ילדים, כדי להקים שם לאחיו, שהרמב״ן אומר על זה שכאן מרומז סוד הגלגול וכולי, לא ניכנס לזה, שזה באופן מיוחד התורה התירה שהאח של בעלה יתחתן איתה, או, או שהוא כבר נשוי, או שהוא לא רוצה להתחתן איתה, הוא לא חייב, עושה לה חליצה, זה כמו גט. בשביל שהיא תקבל חליצה, אנחנו לא כל כך מכירים שאישה מתחתנת בגיל כל כך צעיר, אבל אם היא צעירה מאוד, היא ילדה עדיין, היא לא יכולה לחלוץ, אם כבר הביאה הסימנים שתי שערות אז היא נחשבת מספיק גדולה שאפשר היא יכולה לקבל חליצה אם אין לה שתי שערות אז כתוב שאם יש גומות במקום של השערות זה אומר שהיו שם שערות והם כנראה נשרו ואז היא יכולה לקבל חליצה זה דין נוסף שאמר רב מלכיו אז השלושה דינים האלה נאמרו על ידי הרב מלכיר. לעומת זאת, השלושה הלכות, ההלכה הראשונה זה הדין של בלורית. עכשיו זה נאמר על ברייתא. ברייתא אומרת שאדם בא לעשות תספורת לעובד עבודה זרה, שדרכם הייתה להשאיר, לגדל בלורית לכבוד העבודה הזרה, אז אסור לישראל לספר אותו, שלא יהיה חשב שהוא עושה את הבלורית לצורך עבודה זרה, אבל אם הוא מספר אותו, צריך להשאיר קצת מהשיער מסביב לבלורית. כמה? על זה אמר רב מלכיה. ישאיר רוחב שלוש אצבעות מסביב לבלורית, שזה הוא לא מספר, כדי שלא יח... לא יחשב שהוא הוא זה שעשה את הבלורית, שישראל עשה את הבלורית. אז הדין הזה נאמר על ידי רב מלכיה, וכן הדין של אפר מקלה. אדם שלא עלינו יש לו מכה, אסור לו לשים אפר שריפה, כי זה נראה כמו שהוא עושה מין קעקועים, כתובת קעקע. זה גם כן נאמר על ידי רב מלכיה, זה לא על ברייתא או משנה, זה סתם אמרה. והדין של גבינה, מה זה הדין של גבינה? זה נאמר על משנה. משנה אומרת שאסור גבינות, אסור לישראל לאכול גבינות שגיבנו אותם עובדי כוכבים. ומה הסיבה? אז רב מלכיה מביא סיבה שהסיבה כי הם היו מחליקים את הגבינה בשומן של חזיר, של דבר אחר. אז שלושת ההלכות האלה נאמרו על ידי רב מלכיה. ככה אומר רב חיננה בריד רביקה ששפוד שפחות וגומות זה רב מלכיהו, בלורית, עפר מקלבי וגבינה זה רב מלכיה. רב פאפה אמר חלוקה אחרת. מתניתין ומתניתה כשדברים נאמרו על משנה או ברייתא, זה נאמר על ידי רב מלכיה. אבל אם זה אמרה שנאמרה על ידי האמורה בלי קשר למשנה או ברייתא, דהיינו שמדת, זה דברים שנאמרו על ידי רב מלכיה. וסימנך שתזכור מה אמר רב מלכיה, אם זה מתניתין או ברייתות, המשניות והברייתות הן מלכתא, הן, הן מלכים. אז זאת אומרת המשנה והברייתא היא המלכה של כל האמרות של האמוראים. שאם אמורה אומר איזשהו אמרה, אפשר להקשות עליו מברייתא, אפשר להקשות עליו במשנה, וזה דוחה את דבריו, זה כמו מלך כזה. ואם כן, מהי בעיניי הוא? מה ההבדל בין דבריו של רב חיננה בריידא רב היקא, שאמר שפוד שפחות וגומות זה רב מלכי או בלורית, עפר מקלב וגבינה זה רב מלכיא, לבין מה שאמר רב פאפה שמשניות וברייתות זה רב מלכיא, ושמועות זה רב מלכיא. היקא בעיני הוא הדין של שפחות, שבעיקרון זה, דין, זה דבר שנאמר משנה במסכת כתובות ועל המשנה במסכת כתובות אומר רב, אומר האמורה שהלכה כמו רבי אליעזר שם במשנה אז אם כן זה דבר שנאמר במשנה, במשנה. אז לפי דעתו של רב פאפה דברים שנשנו על משנה זה דבריו של רב מלכיה לעומת זאת רב חיננה ברדר אבי שנה את זה כדבר שאמר רב מלכיה אז ההבדל מלקיו, זה ההבדל שיש בין רב מלכיאו, זה ההבדל שיש בין רב חינן אבריה דרביקה לבין החלוקה שעשה רב פאפה. נסיים באותו עניין שבו פתחנו בעניין אחד שבא לקנות בשר ביום טוב. איך תקנה בשר ביום טוב? אז המשנה הראשונה בשיעור עסקנו אדם שרוצה ביחד עם כמה יהודים לקנות באימה שלמה ולתת אותה אל השוחט. כאן אנחנו עוסקים, אחד שמגיע אל קצב, שמוכר חלקי בשר, גם שם, אותו רעיון, אסור לו לא להזכיר כסף. לא יאמר אדם לטבח, שקול לי בבקשה, בשווי של דינר חתיכת בשר. רק מה כן? אבל שוחט בלי לדבר על כסף, ומחלק ביניהם. קח אתה חתיכת בשר, אתה גם תיקח, אתה תקח, נותן לי כל אחד חלי... חתיכת בשר, ואחרי יום טוב ישלמו. שואלת הגמרא, איך היא יביא? אחד רוצה לקבל חלק מהבהמה. כמות מסוימת, איך הוא יאמר לטבח? כמה בשר תיתן לי? אני צריך עכשיו כמות של בשר. אז הכי קל להגיד, אני צריך בשר בשווי דינר, בשווי שני דינארים. אומרת הגמרא, פשוט מאוד, הקצבים היו מחלקים את הבהמות, בהמה לחלקים שווים. וכשהיו באים לקנות אצל הקצב, זה היה הולך לפי... חלקי בהימה, לפי יש חתיכה ויש חצי מהחתיכה, ככה זה היה נהוג בבבל. אז מה הבעיה? הוא אומר, כי הא דבסורה אמרי, אחד שרוצה חתיכה שלמה, אז היה נקרא טרטה, אחד רוצה חצי, הוא אומר פלגו טרטה. אותו דבר בנרש, ובנרש אמרי, חלקה הוא פלגה חלקה, חלק שלם, אחד שרוצה ח... חתיכה שלמה, ואם הוא רוצה חצי, מי זה אומר? חצי. פומבדיתא אמרי, עוזיא הוא פלגה עוזיא, גם, אדם שרוצה חתיכה שלמה היה מתן לי עוזיא, הוא יוצא חצי מהחתיכה, תן לי חצי עוזיה, ובנהר פקוד וכן במטה מחסיה, שם אמרי רבעה ופלגה רבעה, פלגו רבעה. זאת אומרת, היו באים אל הטבח, אומרים לו, תן לי בבקשה חתיכה. ואם הוא לא צריך חתיכה שלמה, תן לי חצי חתיכה. לא מדברים על כסף, כדי שלא יהיה מקח וממכר ביום טוב. עד כאן השיעור על דף כ"ח.